גייז, מה קורה? היום אני פה עם עוד מדריך איפור, אחרי אחד הסרטונים האחרונים שהעליתי, שדיברתי בעצם על איפור מזויף, ולמה לא לקנות מכל מיני אתרים באינטרנט. אני חושבת שהתגובה שקיבלתי הכי הרבה בסרטון הזה לא התייחס בכלל לתוכן, אלא התייחס לסקין שהיה עליי, למייקאפ, לגלו, לכל הדברים האלה. בקיצור, קיבלתי מלא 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 בקשות למדריך על האור הקורן שהיה לי שם. הראשון, אני מתחילה עם קרם לחוט עם SPF הגנה מהשמש, כי היום אני הולכת להמשיך עם היום שלי ואני יוצאת החוצה ואני צריכה את זה כבסיס. אני משתמשת בדרמלוג'יקה פריזמה פרוטקט SPF 30. אני הולכת לשים גם טיפה קרם עיניים, זה המולטי ויטמין פאר Power Firm. אז המייקאפ שפשוט התאהבתי בו, והוא המייקאפ היומיומי שלי, זה ה-Smashbox Studio Skin 15 Hour Wear Hydrating Foundation. הוא באמת אחד המייקאפים הבאמת טובים שיצא לי לנסות בזמן האחרון. אני משתמשת בגוון 1.15, ואני שמה אותו ככה ופשוט מטשטשת את זה עם הספוגית שלי. אני שמה לב שגם זה מייקאפ סופר סופר עמיד, אבל הוא עדיין נותן, תראו, אומייגאד. אם אני אצא לאירוע או משהו כזה ואני רוצה פריימר ולאו דווקא אני רוצה SPF, כי נגיד זה אירוע בערב, אז אני משתמשת בזמן האחרון בפריימר הזה של Too Faced, זה ה-Hangover, איך הם קוראים לו? זהו, Hangover, Replenishing Face Primer, והוא גם נותן גלו מאוד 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 יפה. אני לא זוכרת בדיוק בסרטון שאתם ראיתם אותי איזה בסיס שמתי באותו יום, אבל אני מניחה שבגלל שזה היה ביום, כנראה ששמתי את הקרם לחוט פשוט ולא פריימר, כי אני, כמו שאתם מכירים אותי, אף פעם לא יוצאת מהבית בלי הגנה מהשמש. אם זה אירוע בערב, אז כן, אז אני אוותר על ההגנה מהשמש ואני אשים פריימר במקום. אבל המייקאפ הזה, כמו שאמרתי, הוא נורא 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 עמיד, והוא סופר דק על האור, והוא עדיין נותן כיסוי יפהפה. הייתי קוראת לזה כיסוי בינוני, אבל אני מאוד מאוד אוהבת את זה. אז אני שמה ככה שכבה מאוד מאוד דקה על הפנים, כי אחר כך אתם תראו, אני הולכת להפציץ עם קונסילר. יש משהו באופן כללי, אני חושבת, שבאמת תלוי במייקאפ, יש מייקאפים שעדיין אני יעדיף מברשת, אבל כמעט כולם היום, ככל שהאור שלי מתבגר, אני מעדיפה עבודה עם ספוגית לחה, כי הספוגית הלחה גם מדקקת את השכבה של המייקאפ, וגורם למייקאפ לא להיכנס לכמטוטים, או לא להבליט נגבוביות, ולא לעשות בעיקר שכבה קייקית כזאת על האור. אז כמו שאתם רואים, רק הקרם לחוט והמייקאפ זה נראה וואו, אבל עכשיו אני עוברת לקונסילר, ואני קניתי את זה בספורה, ואני מאוהבת. אם אתם נוסעים לחול, אני ממש ממליצה לכם לנסות את ה-Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer של Too Faced. הוא ענק. ואני שמה אותו ככה מתחת לעיניים, וכן, אני שמה על האף, כי אני צריכה עוד כיסוי, כי כמו שראיתם, יצא לי פיגמנטציה על האף, וזה ממש מעצבן, ונתן גם קצת הערה כאן, וקצת הערה כאן. זה הסיבה שבעצם אני לא עושה שכבה עבה עם המייקאפ, כי כשאני הולכת לעבור עם הרבה קונסילר גם ככה מעל, אז זה מרגיש לי די מיותר. אני אוהבת להשתמש בצד העבה של ה-Complexion Perfection, זה בעצם הספוגית שלי של AWB Makeup, אפשר להשיג את זה באתר שלי, AWB Makeup COIL. אז אני משתמשת קודם כל בצד העבה כדי לטשטש את זה ככה לתוך המייקאפ, ואז אני עוברת לצד של השפיץ ואני נכנסת פנימה. ועם השאריות אני גם עוברת על האזור של האפף. ומאוד מאוד חשוב עם קונסילר כדי לקבל את מקסימום הכיסוי. כמו שאתם רואים, אני פשוט עושה תפיחות ולא מריחות. אם אני אעשה מריחות, אני פשוט מורידה את השכבה ששמתי. מטשטשת את הכל יחד. אז האור נראה מעולה, אבל איבדתי לגמרי את כל המימדים בפנים שלי. אני חולה על זה, אני ממש התמכרתי למוצר הזה, זה הקליניק. Curvy Contour 01, זה קונטור סטיק של האם, והוא פשוט כל כך טוב, אני חולה עליו. אז אני שמה אותו ככה, וככה, ואני חושבת כדי לקבל באמת את
הגלו המדהים הזה שהיה לי שם בסרטון, אז זה כן נותן הרבה להשתמש בקונטור סטיק. זאת אומרת, לפני שאני עוד עוברת לקונטור הרגע, איפה המברשת שלי? The chiseler. לפני שאני עוד עוברת לקונטור היבש ולברונזר וכל הדברים האלה, אני חושבת שזה כן מאוד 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 עוזר לעשות את זה קודם עם הדברים הלכים, כי ככה בעצם הכל מתשטש ביחד נורא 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 יפה, וכמובן שגם זה בגלל שהוא לחוטי, זה קונטור סטיק לחוטי, אז הוא גם נותן את העוד קצת גלו לאור, זה לא נראה ישר יבש או מת, ותראו איזה יפה זה, אני פשוט חולה על המוצר הזה. אני חושבת שהשילוב גם עם המברשת The Chiseler, באמת שילוב מושלם, כמו שאתם רואים, מאוד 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 בקלות, אני מטשטשת את הכל ביחד. אתם רואים, אני עובדת, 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 אבל לרגע לא איבדתי את הגלו הזה בלחיים, שאני חושבת שזה מה שרובכם דיברתם עליו בסרטון, שנורא נורא אהבתם כאילו את הברק הזה. בהצללה של האף אני אעבור למברשת The Baby Bye Bye, ואני אשתמש בה כדי לטשטש את זה. פורטו אני משתמשת בפרפקט סטינג פאודר של קאבר אפקס. גם את זה קניתי בספורה. אז אני שמה טיפה במכסה, ואני אוהבת פשוט לוודא שהחלקתי כאן את הכל לפני שאני נכנסת. אני לוקחת עם הספוגית, ואני ממש מקבעת טוב טוב את האזורים איפה שיש לי נגבוביות, כי אני מרגישה שהפודרה פשוט נכנסת מאוד יפה לנגבוביות וממלאת אותם נראה לי, וכמובן שזה גם מקבע יפה יפה את המייקאפ. אני לא רוצה לאבד את כל הגלו, אז אני לא עושה את זה באמת על כל הפנים, רק איפה שיש לי נטייה להיות מאוד מבריקה, אז מסביב לאף ועל האף ומסביב לפה ועל הסנטר. אחרי שעשיתי את זה אני אקח עוד קצת פודרה פשוט על מברשת מאוד מאוד רכה, ואני מעיפה את כל השאריות, ובאותה זמן שאני עושה את זה אני כבר מפדרת את שאר הפנים ממש בקלילות. אז את הפודרה הזו של Fenty Beauty, שהיא בגוון סגלגל, אני למדתי לאהוב אותה, אבל צריך להשתמש בה ממש נכון. כדי לתת לי את ההערה כאן, אני שמה אותה להערות, ואני בעצם עושה בייקינג עם הפודרה הזו, אבל רק מעל שכבר ייבשתי את האזור. אם אני נכנסת ישר עם זה על אזור שעוד לא שמתי פודרה אחרת לפני, זה פשוט נתפס יותר מדי חזק ויותר מדי לבן. אז בעצם אני יכולה לעשות את זה עכשיו, אחרי שכבר עשיתי את הקיבוע של הקונסילר ושל המייקאפ, כי אז הוא לא נתפס כל כך חזק. עכשיו זה יראה לכם נורא נורא חזק, אבל אל תשכחו שאני עושה כרגע בייקינג, אני רוצה את ההערה הזאת, אחר כך אנחנו נעיף את זה. עכשיו, בגלל שבסרטון הזה אני בעצם לא הולכת ללמד אתכם עיניים ודברים כאלה, אז פשוט אני הולכת לשים גם קצת על האזור הזה מעל האפף. אני לא הולכת לעשות היום איזה משהו מיוחד בעיניים, ואני אקח עוד טיפונת ונשים קצת כאן רק כדי לאזן באמת את כל ההערות האלה, וגם כאן. חוזרת לצ'יזלר ולברונזר הזה של טום פורד, זה פשוט ה-02 טרה ברונזינג פאודר, ואני לוקחת קצת מזה וטיפונת מחזקת את מה שקורה כאן. עכשיו, בגלל שכאילו כבר עשינו את זה, תראו, זה נראה פשוט מהמם, ואני לא צריכה עכשיו להמיס בברונזרים, זה פשוט טיפונת לקבע את זה, טיפונת לחזק את זה, להמשיך לטשטש את זה, וזה נראה מהמם. לסומק, אני משתמשת בסומק הזה כמעט כל יום של קלרין, זה 03 מיאמי פינק, מתה על זה, ואני שמה את זה על עצמות הלחיים. זה קצת נותן לי את הבסיס של הצבע לפני שאני עוברת עם הגלו. ואחד המוצרים שאני הכי אוהבת בעולם זה הברונזר הזה של מייקל קורס, קוראים לו בים. אני משתמשת בזה כטופר לסומק, כאילו אני שמה ממש טיפה מעל, כי אני מרגישה, הוא לא ברונזר, ממש לא, הוא פשוט נותן קצת שימר, קצת שין כזה על הסומק,
ובעיניי נראה מהמם. טוב, אל תדאגו אם הכל כאילו נראה לכם עוד טיפונת חזק, כי אנחנו עוד נשפריץ בסוף. להיילייט אני משתמשת בפלטה הזו, Everglow של ג'ייד. פלטה ממש טובה של היילייטרים, ממש. לוקחת את המברשת The High There, ואני אוהבת פשוט לערבב בין הגוון הזה והגוון הזה. האמת שאני לפעמים מערבבת בין כל הגוונים, אבל זה תלוי בלוק, והיום אני הולכת באמת על פשוט מראה של גלו טבעי כזה, אז אני מטשטשת את זה ממש מהאזורים הבולטים של הגבה לתוך הלחי, וזה נותן לי גלו מאוד יפה. וניקח עוד טיפונת על האף, קשת הקופידון, ככה אומרים קיפדס באו בעברית, קצת כאן. נוסיף עוד טיפונת גלו. אני לוקחת טיפה מה-Wet n Wild Contouring Palette הזה, אני משתמשת בזה גם די הרבה. היא מברשת פשוט גדולה ופלאפית, ואני שמה טיפונת רק באזור הזה של העין, כדי לתת לי קצת הצללה, כאילו שיהיה לי כזה מבנה טבעי של עין. בואו נעגל ריסים. למסקרה, אני חולה על המסקרה הזו של לוריאל, זה ה-Paradise Ecstatic, זה waterproof, עמיד במים, ולכן הוא ממש מרים לי את הריסים, ומרזיק אותם, ולא זז, אני מתה עליו, אבל מה שכיף איתו, זה שזה לא ממש ממש סיוט להוריד את זה. בדרך כלל כל אלה שהם waterproof, זה ממש סיוט, ולכן אני לא משתמשת בהם ביום יום. אבל זה לא, זה נותן אפקט מהמם, וסבבה להוריד אותו בסוף היום. תראו, מהמם, נכון? אז לגבות אני משתמשת בטאטו סטודיו הזה של מייבלין, שאמרתי לכם שגם קניתי בנסיעה לניו יורק. אומייגאד, הדבר הזה טוב. אני מתה שזה יגיע לארץ. זה מגיע עם מברשת כזו, כשיש על זה צבע, ובעצם מניחים את זה ממש ממש בעדינות על הגבות, ואני פשוט מברישה את זה, וזה עמיד, וזה צובע, וזה נראה טבעי, אומייגאד, אני פשוט חולה על זה, זה כזה טוב. אז השקעתי עכשיו את השלוש דקות, אבל הגבות שלי בהחלט לא יזוזו היום בכלל. לאודם אני שמה את של טום פורד, זה מספר 57, Spiced Honey, ואני מוסיפה טיפונת גלוס של מילאני, זה 01 שמפיין שמפיין. וכדי לשמור על הגלו ודוינס המהמם הזה בפנים, אני שמה טיפה מהלומינס דוי סקין מיסט של טאצ'ה. הדבר הזה טוב מאוד, האם אני חושבת שזה שווה את המחיר? נראה לי שלא. אומייגאד, מה שקורה עם השיער שלי. ככה אני עושה את הסקין הגלווי מהמם הזה, אבל עדיין מאוד עמיד, אני חייבת לציין עדיין מאוד עמיד, כי אל תשכחו שהשתמשתי גם במייקאפ עמיד, גם בקונסילר עמיד, גם בפודרות, זאת אומרת, שום דבר לא הולך לשום מקום בזמן הקרוב. אז השאוט-אאוט היום הולך ל-OOGG, שהשאירה לי תגובה מהממת, אוהבת אותה, והיא בעצם רשמה לי שהיא חושבת שאני צריכה פינה קבועה בתוכנית, אז מה דעתכם? אתם חושבים ש... הגיע הזמן שאני אעשה מעבר למסך הטלוויזיה. אם אהבתם את הלוק ואת המדריך, אל תשכחו להגיד לי בתגובות ולתת לי לייק על הסרטון. אנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!